אם אתה חי לפי כבוד, סיפרתי לכם פעם, מי שסלב, מי שמפורסם, אתם לא מבינים איזה מכה זאת. אני מרגיש בעצמי. לא יודע אם לספר את זה, סיפרתי לכם את זה פעם. אתה עוצר ברמזור, מה עושים ישראלים שעוצרים ברמזור? מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, לראות איזה אוטו יש לו, ותראה כמה שלי, תראה זה תחרות מטורפת. אתה יודע, סתם, אנשים גם חברותיים. ופתאום אני רואה אותו לידי, מסתובב, מסתכל עליי, ערבי כאן. טוב, אני סוגר, פותח את החלון, אהלן, תהיה בריא, השם ישמור אותך. ממשיך הלאה. עוצר ברמזור הבא, וכרגיל עוד פעם, עוצרים ברמזור, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, ופתאום אתה רואה מישהו מסתכל עליי, לא מכיר אותי. הוא לא מכיר אותי, אחי. אתה יודע, אם אתה לא עובד על עצמך, אתה יודע מה זה סלב הולך ברחוב, ואתה יודע, עובר ברחוב ונכנס לחנות, כן, מה אתה צריך? מה זה מה אני צריך? אני... את לא מכירה אותי באמת? זה דקירה, כל פעם דוקרים אותך בסכין. כל מי שלא מכיר אותך, דוקר אותך בסכין. אני מאחל את זה לשונאים שלנו. שיהיה להם את הדבר הזה. איזה טירוף הדעת. לא יותר קל להיות דרוויש. ללכת ברחוב, עם נעלי בית, כפכפים, חולצה בחוץ. אם יש איזה קרס גם בחוץ, יש דבר שמו לעד. אף אחד לא מכיר אותך, אף אחד לא סופר אותך. מלך! מלך אמיתי! מה אני צריך לעשות כל היום חשבון? הזקן שלי מסודר, החולצה שלי ככה, והנעליים שלי ככה. ומה, אתה הולך לבד? למה, מה, נולדתי עם שניים ביחד איתי? נולדתי בן אדם פשוט, מה אני אלך לבד? כאילו, למה שאני אצטרך עוזר איתי משבק ושומרים? אחים יקרים, הבל!